שגרירות ישראל באנגליה אף פעם לא הייתה דבר פשוט. זה היה אתגר, והאתגר הזה ליווה את העם הרבה שנים. האנגלים לא היו אוהבי ישראל, ועד היום הם לא כאלה. הניסיון שלנו איתם התחיל פה כשהם היו פה במדינת ישראל הרבה שנים, היו תמיד לצד הערבי, אבל לענייננו... כאשר אחד מהשגרירים המפורסמים של המדינה רצה קצת לקרב את הלבבות, הוא עשה איזשהו, איזשהו אירוע, איזושהי מסיבה, והוא רצה שכל המי ומי מחברי הפרלמנט האנגלי יבואו וישתתפו. נו, אז אחרי שהוא עושה, כמו ישראלי שתמיד צריך להשאיר איזשהו משהו שהוא לא בדק, הוא מסתכל בלוח והוא רואה שהתאריך שהוא בחר זה ט' באב. בהתחלה הוא התלבט, מה זה ט' באב? זה תשעה באב? זה לא תשעה באב? אבל בסופו של דבר, כן, זה היום. האם מתאים ליהודי לעשות אירוע אה, לגוי ביום תשעה באב? התלבט, התלבט, היפך בדעתו, ובסוף החליט, אני מבטל. זה היה בשבילו מלחמה קשה על עיקרון יהודי. שלח מכתבים לכולם ואמר להם, זה יום אבל לאומי לעם שלנו, מבטלים את האירוע, נקבע תאריך אחר. כאשר הם קבעו תאריך אחר, הוא ראה למרבה התדהמה שהגיעו פי שניים ממה שהוא חשב בהתחלה שיבואו. הוא שואל את האנשים ככה, מה קרה? הם אמרו, ראינו בן אדם עם עיקרון, ראינו בן אדם עם אה, מחשבה פנימית, ראינו בן אדם שעומד על שלו, הערכנו אה, את זה, אהבנו את זה, באנו, רצינו לח... לחוות איתו ביחד, רצינו ללמוד ממנו. מוריי ורבותיי, כשבן אדם עומד על העקרונות שלו, זה לא קל. בהתחלה זה לא קל, בהמשך הוא מגלה שזה היה משתלם. אנחנו בחיים שלנו, במשך כל החיים שלנו צריכים ללמוד לעמוד על העקרונות הנכונים. לא טוב להיות עקשן, אבל להיות אדם כזה שהעיקרון הנכון זה נר לרגליו, זה משהו שקשור לאושיות העם היהודי, זה משהו שהוא מאוד אופייני לנו. הגמרא במסכת ביצה אומרת שעם ישראל הם עזים שבאומות, יש להם עזות מיוחדת, הם מסוגלים לעמוד על שלהם, העזות הזאתי הולידה מאז ומקדם את היכולת שלנו להתלונן, להתלונן במדבר, להתלונן עד היום הזה, לקטר איך שאומרים את זה היום ברחוב. מה זה התלונות שהעם הזה יודע להגיד? הם רואים איזושהי נקודה. שלא מוצאת חן בעיניהם, יש משהו שלא מסתדר להם בכל ה... איך שהדברים מתנהלים, והם חייבים להגיד את זה. הם לא מסוגלים לעצור, לא מסוגלים לסתום את הפה, חייבים לבטא את מה שמפריע להם. לא טוב להיות בן אדם שכל כך הרבה מתלונן, אבל לוותר על התלונה לחלוטין זה לא מקדם. אדם שמתלונן זה אדם כזה שמפתח את יכולת הביקורתיות שלו. יכולת הווכחנות שלו, הדווקנות שלו, היצירתיות שלו, העלייה, היכולת לשים את האצבע על הנקודה הנכונה ובסוף בסוף לשנות אותה. זה מודל שמתאים לעם היהודי, זה מודל שהם עומדים על שלהם ובסופו של דבר הם מצליחים. או בלשון של חז"ל, עם קשי עורף ולא לגריותה אלא למעליותה. אנחנו צריכים ללמוד להשתמש בעקרונות נכונים של החיים כדי להתקדם טוב. המשנה אומרת את זה במסכת אבות, הוי אז כנמר. הנמר הוא ממזר, הוא נולד מלוויה ומחזיר בה. הממזרים יש להם טבע של עזות פנים, של חוצפה. לכן זה מאוד מפתיע שהמשנה באה ואומרת לנו שתלמד להיות עז כמו הנמר. אבל עם ישראל יש לו את זה בגנים, אמרתי קודם, הזין שבאומות. מה זאת אומרת שאנחנו צריכים ללמוד מהעזות של הנמר? יש כאן חידוש גדול מאוד. ללמוד דברים שעושה הקדוש ברוך הוא בעולם זה פשיטה, זה דבר ברור שכדאי לנו ללמוד, אנחנו מתקדמים מזה מאוד. אבל ללמוד מדברים שהם שליליים, כמו ממזרות, גם עם זה ללמוד משהו, גם מחוצפה ללמוד משהו, גם מעזות פנים ללמוד משהו, אומרת לנו המשנה כן. אחד העקרונות הכי חשובים של הבריאה, זה שכל דבר שאתה רואה או שומע, זוהי הוראה בשבילך לחיים האישיים שלך. אז אם זה דבר טוב, תלמד מה לעשות. אם זה דבר רע, תלמד מה לא לעשות. אבל החידוש של הווה אז כנמר, שלפעמים גם דבר רע, יש בו איזה ניצוץ חיובי, ניצוץ טוב, שגם אותו אתה צריך להוציא מההלם אל הגילוי. הווה אז כנמר מלמד אותנו שמכל דבר אנחנו צריכים להוציא משהו, ללמוד, אם לא ב-90 אחוז, אז ב-80 אחוז, אז ב-50 אחוז, אבל משהו אתה צריך ללמוד. ואם, המנ... ואם בנמר אנחנו עוסקים, אחד מה... יש משפחת הנמרים, יש שם הרבה סוגים. אולי הנמר הכי חזק, הכי עוצמתי, זה המכונה טיגריס. הוא הכי גדול, שתיים וחצי מטר, יכול להגיע לשתיים וחצי מטר. הוא הכי חזק, הוא הכי מרשים. הפרווה שלו אפילו הכי מבוקשת. הטיגריס, יש לו טבע מעניין מאוד כשהוא מנסה להתנפל על טרף. חרף כל הכוח שלו, וחרף, התעוז... וחרף התעוזה שלו, הטיגריס... מתנפל רק מאחורי הנטרף. הוא לא בא אליו במלחמה פנים אל פנים, הוא מגיע רק מאחורה. איך זה מסתדר עם היבי עז כנמר? העז כנמר צריך לבוא בעזות פנים, פנים מול פנים. הוא מגיע רק מאחורה, איך... אה, למה הוא כזה? חכמינו זיכרונם לברכה מלמדים אותנו שגם מהטבע הזה של הנמר יש לנו משהו ללמוד. במקומות מסוימים שצריכים לשים מסילות רכבת, ויש שם אזורים שמטיילים שם הטיגריסים באופן משוחרר, אז הם שמים מסכת פנים על העורף והטיגריסים לא מעיזים להתנפל עליהם. אנחנו צריכים לדעת שלפעמים הלוחמה שלנו לא יכולה להיות לוחמה כוחנית. לפעמים אין לנו את העוצמה להשקיע את השרירים במקום מסוים. לפעמים האויב שעומד מולנו הוא חזק יותר מבחינה שרירית. והכוח שלנו יש, זה כוח בתחבולה. היצר הרע, הכוח שלו הוא כוח עוצמתי, כוח ישיר. יש לו שרירים שהוא יכול לעמוד, לעמוד איתם חזק נגדנו. היכולת להשתחרר מהיצר הרע היא בתחבולות. בא הנמר ואז כנמר, תדע לך, שכשאתה צריך להילחם במישהו, חלק מהעזות הגדולה שלך היא באה לידי ביטוי בזה שאתה מפתיע אותו ושאתה לא מראה לו פנים מול פנים. תראה מה אני הולך לעשות איתך, תראה את כל המסתורין שאני רוצה להוביל. לא, אתה לא מראה לו מה אתה הולך לעשות, משום שאתה רוצה לנצח אותו, אתה רוצה להוציא אותו מובס. אתה רוצה לתפוס אותו במצב כזה שהוא לא מוכן, ואז אמר, זוהי עוצמה חזקה, וזה עיקרון, זה עיקרון בחיים, שיום יום אנחנו צריכים לשחק בתחבולו נגד כל האויבים שלנו, ובעיקר נגד האויב הזה שנקרא יצר הרע. המדרש מספר על יהודייה אחת עשירה שהייתה בירושלים, שמה הייתה מרתה בת בייטוס. היא... הייתה במצב עשירות, וירדה ממצב העשירות שלה למצב עניות מאוד מאוד גדול. לקחו אותה בשבי, ואחר כך לקחו אותה לעיר עכו, ונתנו לה חלוק אחד. היא הולכת ועושה כביסה בחלוק הזה, בא גל, סחב לה את החלוק. מה היא עושה? נותנים לה במתנה עוד חלוק אחד. היא מנסה לנקות אותו, בא גל עוד פעם, לוקח לה את החלוק. מנסים לתת לה חלוק שלישי. היא אומרת, בבקשה, לא צריך, אני אשתמש בבגד הישן שלי, לא רוצה חלוק חדש, מפני שאני אומרת, תניחו לגביי שיעשה את שלו. אני מבינה שהקדוש ברוך הוא נותן לי איזשהו מסר. אומר המדרש, בו ברגע שראה הקדוש ברוך הוא שהיא הצדיקה על עצמה את הדין, והבינה שמוסרים לה איזשהו מסר מלמעלה, הורה הקדוש ברוך הוא לשרו של ים והחזירו לה את הבגדים שלקחו ממנה. מוריי ורבותיי, הנה לנו העיקרון הנוסף, העיקרון של הקבלת עול לקדוש ברוך הוא, העיקרון של הרכנת הראש לקדוש ברוך הוא בזמן הנכון, ברגע הנכון. לא נוח להוריד לא ראש, זה בכלל לא נוח, זה בכלל לא נעים. האדם הרבה פעמים מרגיש שזה פוגע לו באגו, אפילו שזה ביחס לבורא עולם. לעשות נעשה, ואחר כך נשמע, קודם כל אני מוריד ראש, ואחר כך... אני אבין מה רוצים ממני, זה לא פשוט, זוהי משימה. אבל אם הבן אדם מצליח לעמוד במשימה הזאת, סוף כל סוף העיקרון הזה מוביל אותו לשמחה, מוביל אותו לחוזק ולחוסן, וגם להצלחה. העיקרון הנוסף זה ההסתכלות שלנו על יד ההשגחה. כאשר אנחנו עוקבים אחרי סיבות שונות, של תסכולים שיש לנו בחיים, אנחנו מגלים נקודה אחת מאוד יסודית. כאשר אנחנו ציפינו למשהו, סימנו עם המחוגה הפנימית שבנפש משהו, סימנו לעצמנו שזוהי המטרה וזוהי ההצלחה. ובסופו של דבר, לצערנו, לא עלה בידינו, המטרה לא הייתה מטרה וההצלחה לא הייתה הצלחה, ואז אנחנו מרגישים מתוסכלים, נכנסים בדיכאון קל. מהי הסיבה לכך? יש לזה סיבה, יש לזה אה, עומק, יש לנו טעות. לא תמיד אנחנו צריכים להחליט מראש איך הדברים צריכים להיראות. הקדוש ברוך הוא הוא שותף שלישי בהגיענו לעולם. הוא לא סתם שותף שלישי, אלא שותף שלישי עיקרי. הקדוש ברוך הוא זה שמוברים בכל שלב ושלב בחיים שלנו, מאז הלידה ורק, וגם אחר כך הלאה. הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שאנחנו נהיה מסוגלים להקשיב לו. הוא מעוניין להעביר לנו מסרים כל החיים שלנו קדימה. לכן, האדם צריך להכין את עצמו להקשבה ליד ההשגחה. מה הקדוש ברוך הוא מנסה להעביר לי? מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? אנחנו חייבים להכין את עצמנו מראש למצב נוטרל. מצד אחד, אנחנו עושים את כל המאמצים שאנחנו נצליח ברמה הכי טובה בתוך דרכי הטבע, זה מצד אחד. אבל מהצד השני, אנחנו מצפים גם כן להשאיר גם כן כמה עמדות פתוחות ומשוחררות. כדי שהקדוש ברוך הוא יוכל למלות אותם בעצמו ולסמן לנו ולומר לנו מה צריך להיות, מה אני מצפה מכם, מהו הכיוון שכדאי שתפנו ואנחנו מקשיבים באוזניים כרויות לקול האלוקי שמעביר לנו את המסר הזה. המשנה הראשונה במסכת ביצה אומרת, ביצה שנולדה ביום טוב השאלה אם מותר להשתמש בה או לא, וכאן יש לנו הפתעה. בית שמאי בדרך כלל הם תמיד המחמירים, בית הלל הם המקילים, אבל כאן זה הפוך. בית שמאי אומרים שמותר להשתמש בביצה הזאת, היא מותרת, נולדה ביום טוב. בית הלל אומרים שהביצה הזאת שנולדה ביום טוב, אסורה בשימוש. הגמרא מסבירה מה נקודת המחלוקת שלהם? האם מותר להשתמש, אסור להשתמש? יש איסור שנקרא איסור מוקצה, דבר שאי אפשר לגעת בו בשבת כי הוא הוקצה מדעת האדם. השאלה היא האם הביצה הזאת, אם מסתכלים עליה כדבר שהוקצה מדעתו של האדם או לא. כולם יודעים שביצה לפני שמטילים אותה 21 יום במעיים של התרנגולת, אבל בסופו של דבר יום אחד לפני היא כבר מוכנה כמעט ליציאה. בית שמאי טוענים, ביצה שנולדה ביום טוב היא לא מוקצת מדעתו של האדם. בית הלל אומרים, עדיין, כיוון שהוא לא ראה אותה בעיניו, היא מוקצת מדעתו. לענייננו, מלמדת אותנו תורת הקבלה והסוד, שכל דבר, כל הלכה שמופיעה בתלמוד, יש לה גם כן משמעות פנימית בתוך נפשו של האדם. מה מלמדת אותנו הביצה הזאת, שבמחלוקת של בית שמאי המתירים במקרה הזה? לבית הלל האוסרים, מלמד אותנו דבר אחד, אתה רוצה שתהיה לידה, אתה רוצה שתהיה המצאה חדשה, דבר חדש, פתרון חדש, ערוץ חדש שיפתח, עניין שלא היה עד עכשיו, אתה רוצה שזה יקרה, שים את העיניים, שים לב טוב, אתה צריך שהשאלה שזה... הנשאלת, האם הקצית בדעתך את כל האנרגיות שלך, את כל המחשבות שלך, לאפיק מסוים, כדי שתוכל להכניס את המזל שלך הרוחני שיורד מלמעלה למטה באפיק הזה. סיפר לי חבר שהוא חיפש מכונית. מכונית מדגם מסוים. הוא אומר, בו ברגע שהייתי סגור על איזה מכונית שרציתי, התחלתי פתאום לראות אותה בכביש. ראיתי זו וזו וזו למכינה, זו, זו למכירה וזו למכירה, פתאום הזדהיתי עם זה. הקבלה אומרת שזה ככה, האדם לא יכול לצפות שכל הערוצים יהיו תמיד פתוחים לו. אתה צריך לכוון את עצמך לערוץ מסוים, ואז פתאום תראה הרבה מאוד ברכה. זהו עיקרון הלידה, כשאדם רוצה שייוולד משהו חדש, הבקשה ממך, כל האנרגיות בכיוון מסוים. גם כשאישה צריכה ללדת, היא צריכה להכין את הכוחות שלה אל הלידה, אל הבריאה החדשה, אל החיים החדשים שנוצרים כאן, ואז יש, כמו שאומרים, את הכוח. להוביל פתיחה חדשה. אחרי שסללנו כבר את הכביש, קל לנסוע עליו, אחרי שהגשר כבר קיים, אז יכולים לנסוע בקלות. אבל הבנייה שלו מצריכה המון המון כוחות והמון המון אנרגיות, וזה בדיוק מה שנדרש מאיתנו לה... להכניס לה את האפיק הזה, לפתוח את האפיק הזה ולשחרר ולה... לו את האנרגיות המתאימות, כדי שהוא יוכל להתקדם הלאה. זה נכון ביחס למבוגרים, וזה בעיקר נכון ביחס לילדים. בתנ״ך כתוב, אל תיגעו במשיחי. חכמינו זיכרונם לברכה אומרים, מי הם משיחי? משיחי לשון משיח. משיחי אלו הם הילדים. הילדים נקראים משיחי. מה הקשר בין משיח לילדים? משיח לא ילד, משיח מבוגר. ההסבר הוא, מפני שלילדים יש מכנה משותף עם משיח. משיח בא להוריד לעולם אור חדש. משיח בא לעשות גילוי שלא היה עד היום, גילוי שאפילו בזמנו של שלמה המלך לא היה. משיח הוא חתיכת חידוש, זה עניינו של משיח. ילדים זה עם נקי, זה עם טהור, זה עם שמוריד דברים חדשים לעולם. לילדים יש המון אמביציות ויש להם המון המצאות וכל הזמן הם רוצים לעשות משהו חדש. לכן הם נקראים משיחי, לכן הם נקראים משיח, מכיוון שהם על תקן החידוש. הם כמו המשיח שעניינו להביא עולם חדש, ליצור מהות חדשה. וכאן אנחנו מגיעים לאזהרה, שהנביא מוצא לנכון, בהוראתו של הקדוש ברוך הוא, אל תיגעו במשיחי. אתם רוצים לקרב את המשיח? יש עיקרון חשוב מאוד, אל תיקחו את האנרגיות של הילדים. אל תיקחו מהם את החשק לעשות דברים חדשים. אל תיקחו מהם את האמביציות, את החזון, את ההסתכלות החיובית, עם העיניים הוורודות, עם המשקפיים הוורודות. תנו להם להתקדם הלאה במה שהם מאמינים. הילדים הם המשיחים שלנו, הם אלה שמובילים עולם חדש, את דור העתיד. אסור לנו לדכא אותם. אנחנו המבוגרים הרבה פעמים קצת מחוספסים. בהתחלה גם אנחנו היינו ילדים והיה לנו הרבה רצונות אבל פה כיבו אותנו ושם העירו לנו ובסוף נכנסנו לתלם, לתלם הגלותי, לתלם המקווץ, המחשבה הצרה ואנחנו בטעות, בלי כוונה, לפעמים מכניסים את החניכים, מכניסים את הילדים לתוך אותו קיבוץ, שהכניסו אותנו מבלי מיסים אחד מהעקרונות הכי חשובים של ההצלחה בחיים ושל קידום העולם ושל דור העתיד, זה שאנחנו נפסיק לגעת במשיחי. נפסיק... להפריע להם להתקדם, לתת לאמונות שלנו, לתת לאותן אמונות זכות, פנימיות טהורות, שמפקות בתוך כל אחד ואחד בנבחי לבבו, שהוא מאמין שאפשר, שהוא מאמין שיש, שיש אופציות נוספות, שהוא מאמין שיש עוצמות בעולם שעדיין לא התגלו, ושיש בני אדם שצריכים להוציא את כוחותיהם מן ההיעלם אל הגילוי, הוא מאמין בכל זה, אבל לפעמים הוא... כבוי וגם כן מכבה. אל תיגעו במשיחי. אנחנו רוצים לחזק את העיקרון הזה שכל רוח חדשה של חידוש, של פיתוח, אנחנו נחזק אותו ביתר שאת. אמר את זה פעם מי שאמר צורה מאוד מאוד אה, בוטה וחזקה. הוא אמר מוטב להיות פטי מאמין לכל דבר. מאשר ספקן שאינו מאמין אפילו בדברים אמיתיים. אנחנו צריכים להיות אנשים שכל הזמן מקבלים יוזמות חדשות, מוכנים להשתפץ, מוכנים לעלות, ומאמינים שגם אם 99 פעם היוזמה לא הצליחה, אבל בפעם המאה היא כן תצליח. כאן נעוצה ההצלחה. איך אמר את זה פעם? אחד מחכמי אומות העולם, הוא אמר, מה זה נקרא בן אדם מוצלח? שהוא צועד מכישלון לכישלון באותה חיות, כמו שהייתה לו בהתחלה. ואז, בסופו של דבר, הוא מגיע אל ההצלחה. אנחנו מאמינים בני מאמינים. אבל האמונה שלנו צריכה להיות מדויקת לאותם העניינים, לאותם הבחינות, שאפשר באמת להגיע איתם. לעוצמות אינסופיות. יש אמונות בדברים מוגבלים שיצרו אותם בני האדם, ויש אמונות בדברים אלוקיים שיצר אותם הקדוש ברוך הוא. האמונות של הבני האדם הן תמיד מוגבלות. האמונות שאנחנו המצאנו מוגבלות. האמונות שיצר אותם הקדוש ברוך הוא המנוע הזה הוא מנוע בלתי מוגבל, הוא מנוע אינסופי. אז כשאנחנו מאמינים בהם, עקרון האמונה מוביל אותנו, מקדם אותנו, בעוצמות חזקות כאלה, למקומות ומחוזות שלא האמנו שהיינו יכולים להגיע. ובלבד ששמנו את האצבע על העניין האלוקי האינסופי, ולא על העניין המוגבל הצר האנושי. הצמח צדק. היה לו חסיד, שהחסיד הזה היה סוחר גדול. הסוחר הזה היה יוצא ובא בבתי נגידים, ולא התאים לו הלבוש החסידי השחור לבן, לא התאים לו כשהוא יוצא ככה בין שועי הארץ, בין גבירים גדולים, בין גויים. אז הוא היה מחליף את הביגוד שלו כשהוא נמצא בעסק, וכשהוא היה מגיע ללובביץ', לעיירה של הרבי, אז הוא היה לובש כאחד החסידים. יום אחד החסיד הזה אומר לעצמו, לימדו אותי בחסידות שצריך להיות אמיתי, צריך להיות ישר, לא לעבוד על אף אחד. אם אני מסוגל ללבוש את הבגדים האלה כשאני נמצא מחוץ לעיירה, מחוץ לבית המדרש, אז מדוע אני צריך ה... ה... להצטעצע וללבוש שחור לבן כשאני נמצא במחיצתו של הרבי? זה לא דבר מכובד להיות שם. אז מאותו היום הוא החליט שהוא מגיע ללובביץ' בבגדים המצועצעים שלו, כשאותם הבגדים שהוא הולך איתם במסחר. הוא נכנס ליחידות, לרבי הצמח צדק, אומר לו הצמח צדק, מה אתה חושב? שאני לא ידעתי שכשאתה נמצא במסחר אתה הולך עם הבגדים שמתאימים למסחר, תמיד ידעתי את זה. אבל אני חשבתי שהאמת שלך נמצאת כאן, בבית המדרס שלי. וכשאתה נמצא שם, זה, איך אומרים, שם אתה צבוע. עכשיו מה אתה בא לספר לי? שכאן, מה שהיית כאן זה הצביעות, ומה שהיית שם זה הבגדים האמיתיים. חלק מהעיקרון של העוצמה של האדם ושל ההצלחה של האדם כאן בעולם, זה שהוא ידע להצביע על עצמו איפה אני באמת. תשמעו מוריי ורבותיי, יקיריי, אין דבר כזה בעולם שלאדם לא יהיו נפילות. אין דבר כזה בעולם שהאדם תמיד יהיה ברמה מסוימת וברובד מסוים. יש תמיד עליות, ירידות, יש נפילות, יש תאוות, יש... אנחנו בני אדם. האדם הוא לא קומפיוטר, זה פשיטה. אבל במקום שמחשבתו של אדם, שם הוא נמצא. זאת אומרת, אתה מחליט איפה אתה נמצא באמת. וגם כאשר אתה נמצא במקום אחר, אבל אם המחשבה שלך נמצאת במקום הראשון, אז במקום שמחשבתו של אדם, שם הוא נמצא. אם כן, אנחנו צריכים להחליט בצורה עקרונית, וזה עיקרון, עיקרון מי אני, מי הוא העיקרון, איפה אני, מי הוא אני וגם אם ברוב הזמן אני לא נמצא באותו מקום שאני הפנימי שלי רוצה להיות, אבל אני באמת שם כי שם מחשבתי, משום ששם האישיות שלי, הלב שלי משתוקק לאותו מקום, הלב שלי מצפה להגיע לאותו מקום, אז אני בעצם שם הנמצא. זה חלק בלתי נפרד מה, מהחשיבות של האדם, זה שהוא יחליט איפה הוא, לאן הוא שואף, ואז כל הנפילות באמצע. לא כל כך משנות. נקודת המוצא שלי היא אחת, והנקודה שאליה אני רוצה להגיע היא אחת, וכל מה שבאמצע לא כל כך משנה. אפשר לנקות אותו, אפשר להבליג עליו, אפשר לסלוח עליו, העיקר שהתקדמנו הלאה. הרבי אריאץ סיפר בשם אחד מהצדיקים הנסתרים, תלמידיו של הבעל שם טוב, ששמו היה רבי קהת. הוא מספר שרבי קיאט נסע פעם על סוס ועגלה, כמו שהיה מקובל בימים ההם. והוא רואה, שומע יותר נכון, שני עגלונים פשוטים על סף הנבערות, מדברים ביניהם, וזה כל כך חמוד לראות איך שהיהודים שהיה פעם ניצלו את הזמן שלהם. הם יושבים ומדברים ביניהם, מזכירים פסוק בתהילים. הם היו יהודים שידעו רק לקרוא, היו קוראים ספר תהילים. דוד המלך אומר בספר, בספר התהילים, אל תהיו כסוס, כפרד, אין נבין, במתג ורסן אדיו. אז האנשים האלה שואלים אחד את השני, תגיד, מה הפירוש הזה, אל תהיו כמו סוס ופרד, אין אבין, במתג ורסן אדיו? מה זה? אז החבר הפשוט עונה לה, אומר, אני אגיד לך מה אני חושב עכשיו. אני לא מבין יותר מדי בפרשנויות של דוד המלך בטילים, אני מבין בסוסים. הסוס, אני הבחנתי את זה עליו, כששמים לו את הרסן בפה, כדי שיהיה אפשר לעצור אותו, הוא בעצם חושב שמנסים לגרום לו שהוא לא ישכח לאכול, שהוא לא ישכח איך לא אשים את האוכל. אז שמים לו את, המת, את המתג, את הרסן, שמים לו בפה, הוא חושב שאומנם זה לא אוכל, הוא מרגיש שזה לא אוכל, אבל המטרה הפנימית של זה, זה לא לשכוח מהאוכל. רבי קיאת שומע את זה, הוא חושב לעצמו, אז דוד המלך אומר לנו, אל תהיו כסוס כפרד. לפעמים הקדוש ברוך הוא נותן לנו סימנים שונים ומשונים. כדי לעורר אותנו, כדי ללמד אותנו משהו, כדי לפתוח לנו את השכל, ואנחנו עלולים להיות כמו אותו סוס ופרד ולדמיין משהו צר, דק, במחשבה של ראש של סוס, שזה בשביל האוכל, שזה בשביל משהו אחר. הוא מגיע לבעל שם תא, הוא אומר לו, רבה, יש לי פירוש חדש בפסוק בתהילים, אל תהיו כסוס כפרד. אנחנו צריכים לדעת ללמוד, להשתחרר מהמחשבות שלנו, לפעמים המסרים הם עמוקים יותר. כשהבעל שם טוב שמע את הפירוש הזה שיצא מליבותיהם של אנשים פשוטים, הוא נפל על הרצפה מרוב התפעלות ודבקות. אה, הוא ניגן אז ניגון מיוחד, ניגון שאדמו"ר הזקן בעל התניא לקח והפנים את הניגון הזה, לימד את הניגון הזה אחר כך לחסידים, משום שאחד מהעקרונות של החיים זה זה. האחד מהעקרונות של החיים זה שהאדם יהיה מסוגל לצאת מהמשקפיים של עצמו, יהיה מסוגל להסתכל בראש רחב, בראש גדול, לא רק בעיניים של סוס, לראות את הדברים בצורה הנכונה והמדויקת, אבל לא רק סוס יש לנו, יש לנו גם כן להיות צבי. המשנה באבות אומרת שצריך להיות רץ כצבי, תהיה כמו רץ כמו הצבי. הצבי מסוגל לרוץ 80 קילומטר בשעה. הצבי מסוגל לעשות קפיצות של שלוש וחצי מטר ועוד פלוס. מה זה צבי? בעברית, בלשון הקודש, מה זה צבי? צבי, פירוש המילה, זה רצון. רצון. כשאומרת לנו המשנה שאנחנו צריכים להיות כמו צבי, היא בעצם אומרת לנו, תבדקו את הרצון שלכם, האם הוא רצון אמיתי או לא. איך בודקים את זה? אתה נוסע עם הרצון הזה 80 קילומטר בשעה? אתה מסוגל לדלג עם הרצון הזה על כל מיני הרים, גבעות, צלעים, מעמורות? שלוש וחצי מטר בקטנה אתה מסוגל לקפוץ? אם כן, אתה צבי. אתה רץ כצבי. הרצון שלך הוא רצון אמיתי. אבל אם כן, אני רוצה, אני מאוד רוצה להגיע לשם. אבל לא רואים נסיעה לשם, ולא סתם נסיעה, נסיעה מהירה. לא רואים דילוג, לא רואים קפיצה, לא רואים שאתה מנסה לעקוף תהליכים כדי להתקל... להתקדם. אתה לא באמת נוסע, אתה לא באמת מתקדם, לא. האדם שרוצה לדעת האם יש בו את עיקרון הרצון, כי יש כל כך הרבה אנשים שבאים אומרים אני רוצה, ואמרו לי שאין דבר העומד בפני הרצון, אז למה זה לא מתממש? אז אומרים לו כן, רצון בבקשה כן, אבל רצון כמו רץ קצבי, רצון כמו אחד שרץ ולא מפסיק ולא מפסיק להתקדם. ויש לנו, רצנו, רצנו, אבל לפעמים צריך לדעת גם כן לעצור, לפעמים צריך לדעת גם כן להתרחק. יש את עיקרון, כך מרחב. גם זה עיקרון חשוב לחיים, עיקרון חיובי. מספרים על ראש ישיבה אחד, שהיה מהפכן במחשבתו, וכמו שאומרים, הוא עושה חדשות, בעל מלחמות. כל פעם שהוא יצר איזה משהו חדש, כולם התהפכו עליו, ההנהלה, התלמידים. הוא פגש פעם את הגאון רבי שלמה זלמן נוירבך ואומר לו, כבוד הרב, אני מקנא בך, החיים שלך גן עדן, אתה לא רב עם אף אחד, אצלי כל הזמן מריבות. הרב אורבך חייך, שמע אותו, ניתן לו לפרוק את הכאב שלו, ואחרי שהוא יצא, אומר הרב אויירבך לתלמיד שהיה שם, תדע לך, הבן אדם הזה, איפה שהוא רק יכול, הוא דוחף את עצמו. את האף שלו הוא דוחף, את הידיים שלו הוא דוחף, את הרגליים, שהוא... את הרגליים שלו שהוא דוחף. ולכן, כל הזמן רבים איתו. אני, בכל פעם שאני עומד לפני מישהו שנדמה לי שהוא הולך לתת לי איזשהו בוקס, איזשהו אגרוף, אני לוקח... שיעור שני אגרופים, שיעור שני, שתי דחיפות אני לוקח אחורנית, אני נמלט ולכן החיים שלי גן עדן, לכן אני לא נלחם עם אף אחד. הצמח צדק אמר את זה פעם לאחד מהחסידים שלו שנכנס ליחידות ואמר לו שדורכים עליו בבית המדרש הוא אומר לו, תדע לך, דורכים עליך כי אתה מתפשט בכל מקום. איפה שמישהו רוצה לשים את הרגל, אתה כבר נמצא שם. אז זה לא באמת בגלל שדורכים עליך, אף אחד לא דורך עליך. אתה נדחף בכל מקום, לכן קשה לך, לכן אתה סובל. אז מוריי ורבותיי, יש לנו גם את עיקרון כך מרחק. צריך לדעת להתרחק בזמן, ברגע הנכון, כדי לא להיפגע ולא לפגוע. אבל כל היום אנחנו נעסוק בבריחות? כל היום אנחנו נלך אחורנית, כל הזמן רק צעדים אחורנים, צעד אחד קדימה ושלוש, ארבע אחורה? זה לא עובד ככה. אנחנו צריכים לדעת מתי להתרחק ומתי לא. איוב מלמד אותנו את זה בפסוק שהוא אמר, אדם לעמל יולד, אומר איוב. אומרים המפרשים, גדולי החסידות אמרו את זה, אדם לעמל יולד, עמל ראשי תיבות. לעשות משפט לעשוקים. אני רוצה לומר לכם מילה. העולם הזה הוא עולם מתוק, אבל יש בו ניסיונות. אחד הניסיונות הכי גדולים בעולם הזה זה הנושא של הצדק. אתה רואה צדק, אתה רואה הפך הצדק. בא לך לצעוק, בא לך להילחם. אבל העולם הזה בנוי בצורה כזאת שמי שצועק מילה של צדק, מי שצועק מילה של אמת, קמים עליו, קמים עליו, נסים להוריד אותו, להשתיק אותו, לסתום לו את הפה. העולם סופו מקבל את הצדק, סופו מקבל את האמת, אבל בהתחלה הלאום על מי שפותח את הפה. בא איוב ואומר לך, דע לך, ידידי הנכבד, אתה נבראת בעולם לעמל, העולם זה לעשות משפט לעשוקים. זאת אומרת, כשאתה רואה מישהו שעושקים אותו, שעושים לו חוסר צדק, מתנהגים איתו בחוסר אמת, בחוסר פריות משווע, כשדורשים את זה מהאדם, נדרש ממך, תן יד, תעשה משפט, תגיד מילה, תדפוק עם היד על השולחן, תבוא ותגיד, אתם לא צודקים, אמרתם משהו לא נכון, המשפט הזה לא צודק, ההאשמה הזאת היא לא... אה, אתה חושב שאתה תחטוף מכות? אז אנחנו מודיעים לך מראש. לעמל יולד. זה עמל, זה קשה, זה לא יהיה קל, זה לא יהיה פשוט, זה לא יהיה נחמד. אבל עמל שהקדוש ברוך הוא מצפה מהאדם הוא לא להבל ולריק, חזקה על תעמולה שאינה חוזרת ריקם. בסופו של דבר אתה תנצח, אבל כמו שאומרים, כמו כל הדברים הטובים, בסופו של דבר תנצח, זה קורה בסוף. אבל האדם צריך להיות מוכן שבהתחלה זה לא כל כך נוח, זה לא כל כך נעים, אבל בסוף זה מצליח, זה מנצח. כל העקרונות היהודיים שאנחנו דיברנו עליהם היום, כולם, ההתחלה שלהם לא תמיד נעימה, והסוף שלהם הוא סוף מוצלח. כשאנחנו בתור יהודים עזי פנים, עזות של קדושה, ישראל עזים שבאומות, אנחנו חייבים לסגל לעצמנו את היכולת. לעמוד בתוקף על האמת שאנחנו מאמינים בה, על הדברים הנכונים. לא עקשנות של טיפשים, אלא על הדברים הנכונים שאנחנו יודעים שהם אמיתיים. לעמוד עם כל העוצמות, לעמוד בכל התוקף, לדעת מראש שזה לא יהיה כל כך קל בהתחלה, אבל לדעת מראש שהסוף הטוב יתגלה. ועוד מילה אחת ברשותכם, מספרים על איזה שהוא רב. שהתמנה בקהילה מסוימת לשרת את הקהל. אחרי שלוש שנים שהוא משרת את הקהל, הוא אומר להם, אספה דחופה הערב, איש בל ייעדר, אנשים, נשים וטף. כולם מתאספים, והרב עולה על הבמה ואומר בדרמטיות, מוריי ורבותיי, אנחנו נפרדים. סיימתי את תפקידי כאן, אני... לא ממשיך לשמש כאן כרב, אני אעבור דירה למקום אחר. הקהל עומד עם פה פא פעור וצועק לרב, אבל למה? אומר להם הרב, ככה, משום שזו השאלה הראשונה שקיבלתי ממכם בכל שלושת השנים האחרונות. שלוש שנים אני כאן ואף אחד לא שאל אותי מאומה, לא בהלכה, לא בהגדה, לא בהדרכה, לא בחוכמת חיים, בשום תחום. השאלות הם הפתיח של ההצלחה של האדם בחיים. אומר את זה הרבי הרייץ בליקוטי דיבורים שלו, שאלה פותחת שכל חדש. רבי שלמה אבן גבירול אומר את זה, הטובה שבמידות, הטובה שבמידות האדם שיהיה שואל, שהוא יהיה מסוגל לשאול שאלות. ותמיד תזכרו שמי שבא בשאלה חוזר בסוף בתשובה. תרתי משמע. אז נסכם ברשותכם את מה שלמדנו בשיעור הזה. הערכה בעולם זה לאדם שעומד על העקרונות הערכיים שיש לו. שמירת העקרונות, העקרונות צריכה להיות לעיתים בעזות. זו תכונה יהודית, היא גורמת להתפתחות של האדם, לעלייה של האדם. האדם צריך להשתמש בה כדי לבוא על היצר הרבה הפוכה. היסוד הראשון והעיקרון הראשון זה החיבור החזק שצריך להיות לאדם עם הקדוש ברוך הוא, להכניע ראש בזמן לקדוש ברוך הוא, לתת להשגחה העליונה לגלות לנו מהו התפקיד שלנו, מהי השליחות שלנו. היסוד השני זה להתחבר לדבר אחד, לתת את כל האנרגיות בו. ואז אנחנו מסוגלים לפתח אותו בצורה עוצמתית. קשה להתפרס על הרבה דברים ביחד, בפרט שרוצים לעשות הולדה חדשה. האדם חייב לשמור על כוח החידוש הפנימי הטהור שנמצא בתוך נשמתו פנימה, לשמור על כוח החידוש שיש אצל הילדים שלו, לא לכבות אותם חלילה, אם יש צורך להסביר להם לא עכשיו, אחר כך, בזה בסדר, אבל לא לתת לזה דחיפה אה, מוחלטת. יכולת ההתחברות של האדם לדבר זה רק כשיש לו אמונה וביחד עם החלטה שהוא שם לעצמו מי אני באמת, אני יודע מה אני רוצה מעצמי, אני יודע מה אני כן, אני יודע מה אני לא ואז אחרי שהאדם יודע לעשות את זה, אז סוף כל סוף הוא יוצא מהמבט הצר, מבט סוסי של מתג ורסן שרואה רק בצורה מסוימת את הדברים. הרצון הוא עיקרון חשוב העיקרון של הרצון מלמד אותנו שאם אנחנו רוצים דבר באמת, משמעות הדבר שאנחנו רצים אליו כמו צבי 80 קילומטר בשעה, מדלגים וקופצים. אם הזריזות והחיוניות הזאת לא באה אצלנו לידי ביטוי, סימן שאנחנו עדיין לא מספיק רוצים. יש צורך לסור מהרע כדי לא לאבד אנרגיות במקומות הלא נכונים, ויש צורך להילחם עם הרע בעתים מזומנות, בזמנים מסוימים. גם כשזה לא מוצא חן בעיניי, אני אלחם איתו כדי שבסופו של דבר אני אוציא את הצדק ואת המשפט האמיתיים למקום. ואל תשכחו לשאול שאלות, זה תמיד יקדם אתכם. תודה רבה.